החלטתם לארח ערב מצ'אפ? יש לכם בטח מלא שאלות, מה עושים, איך מארגנים, למי פונים, מה צריך להכין לקראת הערב, איך מנהלים את הערב. אני אענה לכם על כל השאלות האלה עכשיו במסודר. ערב ממש טוב, מיועד למשהו כמו מינימום 10 או 15 אנשים. אנחנו צריכים שיהיו אנשים בערב. פחות מזה לא יהיה אפקטיבי, לא יהיה לנו מספיק אופציות והצעות. אז החלטתם לעשות ערב, מעולה. עכשיו צריך לדאוג שאנשים יגיעו. אנחנו רוצים לפרסם את הערב. אז איך אנחנו עושים את זה? נתחיל בלשלוח הודעות לחברים הקרובים שלנו. אפשר בקהילה, בשכונה, מייל יישובים יש לכם. אם אתם צריכים עזרה, אז אפשר לפרסם גם דרך הרשתות החברתיות שלנו. באים בטוב, מצ'אפ. אנחנו נעזור לכם להעביר את זה הלאה. אז מה אנחנו צריכים להכין לערב? אז לא צריך לדאוג לקייטרינג ויותר מדי הפקות גדולות. מספיק להסתפק בכיבוד קל, משהו ככה כיף, לעלות אנרגיה. מקלות גזר, זה רעיון מעולה, ככה הולך אצלנו מאוד טוב. כדאי לדאוג שיהיה כיסאות לכולם, מרחבים טובים בבית שאפשר לשבת, לארח את כמות האנשים שהחלטתם להביא. כדאי שיהיה טים בהישג יד, לרשום ככה את האופציות, את ההצעות, וכל השאר עלינו. תקבלו את הערכה עוד מעט. אז הזמנו 10-20 אנשים לערב, כולם הגיעו, מקסים, איזה כיף, עברנו את המינגלינג. ועכשיו תחשבו על זה רגע, לשבת 20 אנשים בפורום כל כך גדול, לשמוע על כל החברים והחברות שלנו. קצת חופר, לא? אז מה שנעשה זה בעצם נחלק את הערב לקבוצות קטנות. נתחלק לקבוצות של 4-5 אנשים. כדאי לחלק אותם לפי גילאים. אם המועמדים שלנו בערב הם בעצם בין 20 ל-30, אז נחלק 20, 25, 25 עד 30, לפי ההצעות. ככה יהיה יותר נוח לשמוע קבוצות קטנות, ממוקד. אז התחלקנו לקבוצות לפי גילאים. עכשיו בואו נשים לב רק, אנחנו כמנחים, יש לנו תפקידים כאן, לשים לב שיש איזון בהצעות שיש בכל קבוצה. זאת אומרת, שלא תצא קבוצה עם 4 מעמדות וקבוצה עם מעמד אחד. אנחנו רוצים שיהיה גם אופציות רלוונטיות לכל החברים שלנו. כמובן, יהיה אחר כך גם סבב נוסף. אנחנו במהלך הערב נחליף קבוצות, ככה שכולם יקבלו מענה, ובעזרת השם נוציא כמה שיותר מאצ'ים. אז כשאנחנו מחלקים לקבוצות, רק בואו נשים לב שאנחנו מחלקים בצורה שווה את כמות ההצעות של הבנות ושל הבנים. אנחנו לא רוצים שיהיה מלא בנות בקבוצה אחת על בן אחד, ולא להפך כמובן, אז לא לדאוג. אנחנו נתחלק אחר כך לעוד פעם קבוצות אחרות. אנחנו נחליף סבבים, נערבב את האנשים, אבל לפני שאתם מחלקים, אני מציעה שתשאלו ככה את הקהל, למי יש בן שירים יד, למי יש בת שתרים יד, ואנחנו בעצם נחלק אותם שיהיה שווה בשווה. יש לי חברה, היא ממש חמודה, היא מהממת, היא סופר מצחיקה, מגניבה. נשמע מוכר, לא? אנחנו מכירים ככה את כולם, אנחנו קוראים להם תמיד באותם כותרות. אנחנו כאן בערב חברים של החברים שלנו, אנחנו מכירים אותם הכי טוב. אז בואו נכיר אותם בצורה קצת יותר ספציפית, בואו נספר את הדברים היותר ייחודיים שלהם. נגיד, חברה שלי, אז היא מהממת ומגניבה והכל, אבל היא גם ממש אוהבת ללכת יחפה. החבר שלי הוא אשף במטבח, הוא סופר אוהב לארח, תמיד הבית שלו מלא. ככה, לספר דברים קצת יותר ספציפיים עליהם, שנוכל להכיר אותם מעבר לחכמה מושלמת, כי תכלס כולם מהממות. ודבר חשוב, חסרונות. זה לא מוצר, זה חברים שלנו. לבני אדם יש גם חסרונות. אולי דווקא אם נדבר גם על דברים שהם קצת פחות, פתאום תבוא איזושהי הצעה ממש מתאימה, תבוא ההשלמה. אז בואו לא נפחד לדבר גם על הדברים הפחות טובים. מה קורה במהלך הערב כשיש לנו הצעה לחברה שלי? אני מתקשרת אליה עכשיו, ממש כאן ועכשיו. בתחילת הערב שלחתי לה הודעה שאני הולכת לערב מצ'אפ ואני חושבת עליה. יש מצב שתהיה הצעה עוד עכשיו. הגיע רעיון ממש מגניב למישהו. מתקשרת אליה עכשיו. איך אני מספרת לה עליה? אז אני לא אומרת לה רק, יש לי מישהו בגיל שלך, וואו, מגניב, מצאתי גבר עם דופק בגיל שלך. אני בעצם רוצה לספר לה, שוב פעם, משהו קצת יותר ספציפי. מספרת לה למה דווקא ההצעה הזאת מתאימה לה בעיניי. הסתיים הערב ולא יצאו התאמות. לא יצאתי עם התאמה לחברה שלכם, לחבר שלכם. לא להתבאס. לא עצרנו כאן. אז קודם כל, להירשם לאפליקציה של מאצ'רס. האלגוריתם ממשיך לחשוב בשבילכם. אתם לא צריכים לעבוד עוד כל כך קשה, הוא פשוט יציע לכם ותעבירו לחברים. אופציה נוספת, שגרירים בלב, האתר שלהם. תהיו שגרירים של החברים שלכם. רוצים עוד פרטים? כנסו לאתר, הכל כתוב שם, מסודר ונוח.